אני נפגשתי עם החלל הפנוי בתורה ס"ד של ליקוטי מוהר"ן. קראתי ונשבעתי. מאז כל מחשבותיי עסוקות בחלל הפנוי. ממש ככה. ההבחנה הזאת שיש את המקום שבו אנחנו יכולים להבין דברים, לבין מקום שבו אנחנו בשום אופן לא יכולים להבין בשכל, רבי נחמן עלה על זה, הוא אמר שמי שמנסה להתמודד עם שאלות שעולות מהחלל הפנוי, בשכל, הוא ייפול לתהום שאף אחד לא יוכל להוציא אותו ממנה. חוץ ממשה רבנו. אני מתעמלת אצל שולה כבר 24 שנים, והשנה אני משתתפת בקבוצה להכשרת מורות. בקבוצה אנחנו מנסות ללמוד, להקשיב, להעמיק ולהתבונן עוד ועוד בגוף ובנפש. הכלים שקיבלתי פה והיכולת שלי להבין את עצמי בגוף, בנפש, בכל מערכות היחסים הסובבים אותי, התפתחה בצורה מאוד מאוד מיוחדת, ולכן אני חושבת שזאת מתנה לי ולסובבים אותי. ככה זה גם בעבודת החלל הפנוי, עבודה שנותנת שלווה ורוגע ברגעים מורכבים בחיים. הכל נראה אחרת לגמרי. כל ימי גדלתי בין החכמים, זה הדיבור, ולא מצאתי לגוף טוב משתיקה, זה השתיקה. ואת השתיקה אני מתרגמת לנשימות האלה, אנחנו כאילו שותקים בצורה אקטיבית, על ידי כך שאנחנו עושים את הנשימה המעגלית, לא פותרים את הבעיה, משאירים את הבעיה בלתי פתורה. אני מצד אחד רוצה ככה, מצד שני רוצה ההפך, מוצאת את עצמי עושה ההפך. משאירה את זה להפך, מגדילה את זה עוד, לחוות ממש את הפער הלא קל הזה, לפעמים מאוד לא קל, ושם לנשום. רק לחוות את זה שאני יכולה לנשום שם, כבר עושה את השינוי. כולן מבינות שזה תהליך שנכנסים אליו, לא צריך להגיע בסוף הקורס מורות להרגשה שעכשיו אני יודעת הכל. לא, עכשיו אני יודעת את השפה, ואני יכולה להתחיל להקשיב בעזרת השפה הזאת ולשמוע קולות שלא שמעתי קודם. אין אדם שאין לו חלל פנוי, זה בתוך החיים שלנו, זה בתוך מבנה הנפש שלנו. אם מעניין אותך, העולם הזה שאת חיה פה, מעניין אותך באמת להכיר מה נמצא פה בעולם ובתוכך, הקורס הזה בשבילך